יש לך דרך. אתה רוצה לבנות בית ולהתחתן, שמואל המתוק. בעזרת השם שתקנה בית, שיביאו ילדים. זה דרך די ארוכה. עד לחתונה, כמה רגעים של פרפורים, כמה שאלות, כמה מחלוקות, כמה זה, איזה אשפולון אחין, אשפולון עם כבש, אשפולון עם זה. אתה יודע, אצל הבוחרים, איפה תגורו, איפה לא תגורו, קרוב לאמא של זו, קרוב לאמא של זה. יש לך דרך עד החתונה. אבל היא רק התחילה, אחי. תגמור את החתונה, ילדים. איך נקרא לבן הבכור? על שם האבא שלך, על שם האבא שלה. קצת מכות, קצת אגרופים, קצת בעיטות. בסוף, הילד נולד, ברוך השם. הילד נולד, איזה בית ספר נשים אותו? בית ספר כזה, בית ספר כזה. זה לא נגמר. עד שהילד יתחתן, ישתבח שמו לעד, מי יברך את השבע ברכות, מי יהיה פה, מי יהיה שם. סיימתם עם זה, הנכדים מגיעים, ועוד פעם הדילמות. הדרך היא מאוד ארוכה. אומר לך דוד המלך פשוט. זרוק על השם דרכיך.